בייג'ין נוסדה במאה ה-12 ורק במאה ה-14 עברה לידי קיסרי שושלת מינג. אני רוצה להגיד לך שנגחאי זה העיר הכי מקסימה ומהממת בעולם. יש בה הכל, גורדי שחקים, יש שווקים, יש מדרחוב נחמד. עכשיו אנחנו נמצאים בו עכשיו, תודה רבה. אתמול בשוק האוכל ראו שיפודים עם הדברים האלה. יש לזה הרבה פרוטאין, זה אלה, אוכלים אותם, פשוט לגמרי, שמים אותם על הגריל ואוכלים אותם. העיר שיאן, בירתה של סין מהמאה השלישית לפני הספירה, של הקיסר הראשון צ'ין שחואנדי. נבקר באתר קבורתו המפורסם בחיילי הטרקוטה, כ7,000 צלמי חיילים מחימר, בגודל טבעי, בעמדות ותנוחות קרב, על שריונם, סוסיהם ונשקם. בנוסף, חשוב לציין כי שיאן הייתה הבירה בתקופת שושלת טאנג, משנת 618 ועד 960, שהייתה שיא פריחתה התרבותית של סין. בזמן זה תורגמו כתבי בודהה, וסין התפרסמה באומנות, ציור, קליגרפיה ושירה. מיד נתקבל בטקס ממלכתי בשערי החומה על ידי נכבדי העיר, שערכו לכבודנו טקס מרשים מלא הוד והדר, מלווה בריקודים ובמוזיקה, וכולנו נקבל האומנות וציור. אחת הפעולות של הקיסר יונגלה זה שהיה לו מסעות ימיים. היה לו 7 מסעות ימיים. הגענו לגשר הזיגזג בעיר העתיקה של שנגחאי, ואנחנו בדרך לגני יו יואן. שם אנחנו נהנה מאוד בגנים. בואו.